לכולם, וברוכים הבאים לפינה של אורי וצ'קי. בפעם הקודמת בפינה שלנו, שנקראת הפינה שלנו, למדנו מה זה 1 ומה זה 0. הפעם נלמד על אלגוריתם NRU לניהול זיכרון וירטואלי. בקצרה, אלגוריתם NRU מוציא את הדף שהייצוג הבינארי שלו הוא הכי קטן. כאן האלגוריתם. באינטרוול הראשון ייכנסו 2 ו-4. 2 נכנס והייצוג עולה ב-1. כנ"ל 4 והייצוג שלו עולה ב-1. יסיים האינטרוול ולכן נזיז את הביטים. באינטרוול הבא ייכנסו 4 ו-1. 4 בפנים והייצוג שלו יעלה ב-1. 1 ייכנס וכך. יסתיים האינטרוול ונזיז את הביטים. באינטרוול הבא ייכנס 1. 1 בפנים והייצוג יעלה ב-1. יסתיים האינטרוול ולכן נזיז את הביטים. באינטרוול הבא ייכנסו 2 ו-1. 2 בפנים וגם 1. יסתיים האינטרוול ונזיז את הביטים. באינטרוול הבא ייכנס 3. כפי שניתן לראות, ל-3 אין מקום, ולכן נבחר את הדף שהייצוג הבינארי שלו הוא הקטן ביותר. כפי שניתן לראות, מדובר ב-4. נוציא את 4 ונכניס את 3. תהליך זה חוזר חלילה בכל פעם שיש אינטרוול. עד כאן. תודה שהייתם איתנו בפינה שלנו שנקראת מסעות קודש בארץ התשתיות. וכעת לבריכה.